בואו נפתור שאלה בגיאומטריה אנליטית. מה שעוסק בישר, מרחק בין ישרים, מרחק בין ישרים מקבילים, וכל מיני דברים כאלה. נקודה מעל ישר, נקודה מתחת ישר. שאלה נחמדה, להבין את הדברים האלה. בסדר? בואו נראה, נתון מאויין ABCD, שלוש צלעותיו של מאויין ABCD נמצאות על הישרים הבאים. AB נמצאת על המשוואה הזו, 3X מינוס 4Y ועוד 7. הצלע BC על הישר 12x ועוד 5y מינוס 8, והצלע CD על הישר 3x מינוס 4y, כתבו שווה 3, אני כבר העברתי את זה, שכולם יהיו באותה צורה, שווה 0. מצא את משוואת הישר שעליו נמצאת הצלע הרביעית של המאויין, AD, אם ידוע שהנקודה P 1 מינוס 2 והצלע AD נמצאות בצדדים שונים של הישר, של הישר BC. מצא את משוואת AD אם ידוע ש-AD והנקודה P נמצאות בשני צדדיו של הישר BC. טוב, אני לא כל כך מבין את זה, מה זה נמצאים בין שני צדדיו. תמיד להתחיל שאלות ממה אני יודע ולא ממה אני לא יודע. ודבר שני, אתם לא אמורים להבין את השאלה כבר בהתחלה, אלא תמיד הוספת נתונים, ולאט לאט הדברים הולכים ומתבהרים, כל מיני דברים כאלה. אז אנחנו יודעים שאם ישרים מקבילים, AD מקביל ל-BC, קודם כל המשוואה שלו זה אותו דבר, אותו A, אותו מקדם של X, אותו מקדם של Y, אותו B, רק ה-C שלהם שונה, נרשום ועוד C, שווה 0. אני יודע שהמרחק בין הצלע הזו לזו, בין AD ל-BC, הוא אותו דבר כמו המרחק בין AB ל-DC. למה? מה זה מרחק בין שתי צלעות? מרחק מנקודה פה, נכון? אל הצלע הזו. זה בעצם גובה מאויין. וזה המרחק בין הנקודה הזו, או בין הישר הזה, לישר הזה. הגבהים במאויין שווים, נכון? שטח של מאויין זה צלע כפול גובה. הצלעות שוות, הגבהים שווים במאויין. זה לא משנה אם זה גובה לצלע הזו או לצלע הזו. זאת אומרת, מרחקה של הנקודה מהישר הזה שווה למרחקה מהנקודה מהישר הזה. או במילים אחרות, אני מוחק, מרחק הצלע AB מהצלע DC זה אותו דבר כמו המרחק של AD ו-BC. ואני מכיר שיש לי נוסחה של מרחק בין שני ישרים מקבילים. היא הולכת ככה. שורש A בריבוע ועוד B בריבוע. C זה ה-C של כל משוואה. A בריבוע, B בריבוע זה המקדים של X ו-Y. אז בואו נראה את המרחק בין AB ל-DC. אז זה הולך ככה, המרחק הוא C1 פחות C2, זה לא משנה, יש לנו פה ערך מוחלט. זו הסיבה שעושים ערך מוחלט, כי זה לא משנה מה אני עושה, מה פחות מה. 7 פחות מינוס 3, 7 מינוס מינוס 3, זה 7 פלוס 3. חלקי A בריבוע, לשניהם אותו A כמובן, 3 בריבוע, ועוד B בריבוע, ועוד מינוס 4 בריבוע זה 16, זה לא חשוב. שורש. זה 10, 10 ערך מוחלט, אז אפשר להוריד אותו, זה 10. וזה 3 בריבוע 9 וזה, זה 25 שורש 5. שורש כאילו 5. 2. המרחק בין AB ל-DC הוא 2. זה אמור להיות המרחק בין AD ל-BC. אמור להיות המרחק בין AB ל-BC. AD ל-BC. אז בואו נבטא את המרחק הזה. 2 שווה C1 פחות C, C מינוס מינוס 8, C פלוס 8 ערך מוחלט. חלקי A בריבוע, 144 ועוד B בריבוע, 5 בריבוע, שורש. זה צריך להיות 13, נכון? 169, בואו שלא תוך כדי מאבדים ריכוז, כן. זה צריך להיות 13, אז אני ארשום פה 13. ואז כפול 2. זה נהיה פה 26. איך אני פותר משוואה כזו? פה מתחיל להיכנס הדבר של הנקודה שדיברו כנראה. תראו, הכלל אומר ככה, יש לנו שני ישרים, נקרא לזה לדוגמה C1 וזה C2. שני ישרים מקבילים,
אם אני יודע בוודאות שהישר הזה, כן? הישר הזה, הישר אל אחד, שה-C שלו זה C1, הוא מעל ה-C2, כן? הנוסחה אומרת C1, פחות C2. אם אני יודע שה-C1 הוא מעל C2, אני יכול להוריד את הערך מוחלט, אבל לשים מינוס. ככה, למשל. מינוס C פלוס 8, או להוריד את הערך מוחלט שווה מינוס 26. זה אותו דבר. C פלוס 8 שווה מינוס 26. שוב, להקשיב טוב טוב לזה. אם אני יודע ש-C1 מעל C2, דווקא זה יהיה מינוס. בסדר? אני אעשה את ה-C1, אני אוריד את הערך מוחלט, אבל אני ארשום שווה מינוס. אם אני יודע ש-C1 מתחת ל-C2, אז דווקא זה יהיה פלוס. אני ארשום C ועוד 8 שווה ל-26. שוב, C1 מעל C2, חזרתי את זה. C1 מעל C2, אני עושה מינוס. מוריד את הערך מוחלט ושם מינוס. אם C2 מעל C1 או C1 מתחת, דווקא אני אעשה פלוס. אני אוריד את הערך מוחלט והשיר שווה 26. אז יש לי אפשרות אחת, C שווה, אני אוריד, כמה זה? זה יוצא 18, נכון? זה במקרה ש... הישר שלנו מתחת. מי זה הישר שלנו? AD. עם AD מתחת. AD מתחת. מתחת מי? מי אלה שני הישרים שעשינו להם עכשיו? AD ו-BC. אחד זה C1 וזה C2. נכון? אם זה מתחת, אז נעשה חיובי. אם AD מתחת BC, נעשה חיובי. אם AD מעל, AD מעל BC, זה ה-C1, C2 שלנו. C1, C2. בסדר? C1, C2. C1 מתחת, C1 מעל. AD מעל BC, אז נעשה את הדבר הזה, והפתרון יהיה C שווה מינוס 34. כל המשחק פה זה למצוא את C, ואז יוצאים את משוואת הישר. איך אני יכול לדעת אם הישר מעל או מתחת? פה נכנס הקטע של הנקודה. אמרו לי שהנקודה הזו, P, והישר AD, נמצאים משני צדדים של BC. כלומר, אם זה נניח BC, ונקודה P, P נמצאת מתחת, אז AD מעל. ואם P מעל, אז AD מתחת. זה הכוונה שהם משני צידיו של BC. זאת אומרת, הנקודה הזאת תוביל אותי לאיכן נמצא AD. בואו נבדוק אם הנקודה נמצאת מעל BC או מתחת BC. איך אני בודק אם נקודה נמצאת מעל BC או מתחת BC? בואו נראה. יש איזשהו ישר BC, אני לא רוצה לסרטט אותו, לא רוצה, הוא נראה ככה או זה. בואו נראה, יש נקודה על הישר הזה, וממש אני עושה באופן, אל תתפסו אותי על הסרטוט, כי אני אפילו לא טורח להסתכל, אני רק רוצה להבהיר לכם. על הישר BC יש נקודה שהאיקס שלה 1. בואו נראה מה ה-Y, מה ה-Y של הנקודה הזו. עוד פעם, נקודה, זה BC, זה הישר BC. יש לו נקודה... שיש לה x שווה 1, בכוונה אני עושה 1. בואו נראה מה ה-y שלה, אז נציב, מה זה יוצא 12 כפול 1, ועוד 5y שווה 8, אני מעביר לצד שני, 8 מינוס 12, זה מינוס 4, אז y שווה מינוס 4 חלקי 5, שווה מינוס 0.8. אז הנה, הישר הנקודה היא מינוס 0.8. לעומת זאת, נקודה p, אתם רואים? זה שלא תתפסו אותי, זה ציר X, זה מעל ציר X, לא הגיוני, כן הגיוני, עזבו כרגע, בסדר? זו הנקודה שנמצאת על הישר, לא חשוב כרגע הצירים. הנקודה הזו נמצאת על הישר, לעומת זאת נקודה P, ה-X שלה גם 1, אבל איפה ה-Y שלה? מינוס 2, אז איפה היא נמצאת? הנה, X שווה 1, Y מינוס 2. בסדר? ציר X לא מעניין אותי כרגע.
גם לא משנה לי אם הישר עולה או יורד, אני לא מסדר אותו בכלל. בוודאות אני יודע, לפי הנקודות האלה, שהנקודה P מתחת לישר. אם היא מתחת לישר, אז AD מהצד השני. AD מעל. AD מעל BC. ולכן ניקח את C שווה מינוס 34, וזו המשוואה. שאלה נחמדה ביותר, תשימו לב להבחנה שעשינו, ישרים מקבילים, מי מעל, מי מתחת, נקודה. איך יודעים נקודה מעל ישר, איך יודעים נקודה מתחת לישר, פשוט לוקחים X, גם בישר וגם בנקודה, מציבים בפונקציה ורואים איכן מוקמת הנקודה על הישר. ואז רואים את הנקודה P ביחס לישר, מתחת או מעל. זו נקודה שבוודאות קיימת על הישר וזו הנקודה P. בוודאות לפי Y, כי יש להם אותו X. לפי Y היא מתחת לישר. אם היא מתחת לישר, אז ה-AD מעל הישר, כי אמרו שהם שני צדדים. זה הכל, זה הסבר לשאלה הזו. אני שמח לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ניפגש בסרטון הבא. ביי, להתראות.